לצורכי המשפחה, עליהם נאמר, מה טוב הוא עליך יעקב, הם מבחינת אוהב. הקדוש ברוך הוא משבח את אלה ואת אלה. ואדם מגיע לגיל 120 למעלה, השאלה אם ישאלו אותו, אחת השאלות שואלים אותו, אם נסעת וידעת באמונה, קבלת עדים לתורה, לא ישאלו אותו, היית אברך או לא היית אברך, למה? הגמרא במסכת פסחים, בדפנו. אומרת הגמרא, הבן של רבי יהושע בן לוי, רבי יוסף, עלה למעלה לשמיים, חזר למטה, אבא שלו אומר לו, מה ראית שם? אמר לו, עולם הפוך ראיתי. אמר לו, מה הפוך? אמר, ראיתי עליונים למטה, ותחתונים למעלה. אמר לו, זה עולם ישן, זה לא נקרא עולם הפוך. ככה צריך להיראות. זה שבן אדם הוא יושב מבוקר עד הערב, ועוסק בדברי תורה, זה לא מחייב שדווקא הבן אדם הזה הוא בן העולם הבא. לכן הפסוק משבח, מה טוב הוא אוהב יעקב, גם אלה שבחינת אוהב, משכנותיך ישראל. הקדוש ברוך הוא לא מודד דפים, סימנים, בודקים יראת שמיים של בן אדם. הוא מסביר את הגמרא במסכת תענית, בדף כ"א, הגמרא שם נתנה כמה דוגמאות, מה אומרת, היה דבר במקומו של רב הונא. והדבר דילג על הבית של רב הונא. אומרת הגמרא, כולם היו מדברים ואומרים, תראה מה זה, כמה גדולה הזכות של רב הונא. יצא בת קול, אמרה להם, הזכות של רב הונא, בטח שיש לו הרבה זכויות. אבל לא בגלל זה דילגנו, אלא בגלל איזה אישה אחת שהיה לה תנור והייתה מחממת אותו ומשאילה אותו לחברותיה. אז בזכות זה דילג הדבר על הבית שלהם. אז מה המעלה של אנשים של בעלי בתים? אנשים חושבים, מי שזכה להיות אברך הוא בן העולם הבא. אנשים שעובדים, ואני אומר לכם, בתור אדם שיש לו אברכים, ואני רואה גם את הבעלי בתים, יותר אהבת תורה, הרבה פעמים אני רואה בעלי בתים, עם אהבת תורה, ויותר מהאברכים, מתקשר לאברכים, תשמע, אולי תבוא בבין הזמנים ללמוד, לא, לא, כל הזמן אנחנו לומדים, עכשיו צריך לצחוע את הבית, צריך לעזור לאישה, צריך זה. ואילו בעלי בתים, תמידים כסדרה, מוסבים כלחתם, להפך, אומרים, תשמע, אולי נעשה עוד יום שכולו תורה, אולי נלמד עוד קצת. הגמרא אומרת, אותו דבר, גם נתן לי את דף כ"א. הגמרא מספרת לא פחות ולא יותר על אביי ורב. היה חכם אחד, קראו לו אבא אומנה. הוא לא היה כל היום בבית מדרש. אבא אומנה היה מקיף דם. אומרת הגמרא, כל יום היה הקדוש ברוך הוא שולח לו שלום מן השמיים. לאבא אומנה. אביי פעם אחת בשבוע, כל יום בערב שבת. ורבה, במעל את היום עד הכיפור. אומרת הגמרא, קינאו אביי ורבה ואבא אומנה. אמרו, איך אומרים לך כל יום שלום מן השמיים? גם אנחנו רוצים. אמרו להם, אתם לא יכולים לעשות מה שהוא עושה. ומה הוא עושה? חשבתי שהוא יושב כל היום ועוסק בתורה. לא? אומרת הגמרא שהוא היה מקיף דם והיה מקפיד על הצניעות של האנשים. היה שם להם בגד לנשים כדי לקחת להם דם, שלא יצטרכו לחשוף את עצמם. הדבר הזה עלה לו שכל יום הקדוש ברוך הוא בא להגיד לו שלום. וכשבא אליו תלמיד חכם, לא רק שלא נותן ממנו ממון, אלא גם בסוף נותן לו איזה חתיכת שוקולד, נאמן לו את פסק זמן, מקובלת, נותן לו כדי להחיות את נפשו בסוף הטיפול. זה כל יום הקדוש ברוך הוא פונה אליו מן השמיים ואומר לו שלום עליך. ואומרת הגמרא לאביי ורבא אמרו אתם לא יכולים להגיע לדרגה שלו. אז מה הולך בשמיים? אנחנו מסתכלים פה בארץ, נכנסים לכולל, רואים תלמידי חכמים יושבים, עוסקים בתורה. אתה רואה אנשים פשוטים, אתה אומר תשמע, מסכנים, יגיעו למעלה, מה יעשו? הנה, בגמרא רואים שאם בן אדם, ההליכות שלו, היראת שמיים שלו הייתה בקדושה ובטהרה, כל הליכותיו על פי התורה. אז בסדר, הוא נכון שיש עליו טרדות, עול של בית כדי לטפל בצורכי הפרנסה, להאכיל בניו ובנותיו, לא עולה לו כצדקה. ואם בן אדם מכוון שכל המעשים שלו באמת לשם שמיים, אז באמת, הדברים האלה הם מהירים. בן אדם הגיע למעלה, ועולה עליו כאילו כל יום עסק בתורה. אני אומר לכם את זה, הרבה יותר קל למשוך בעלי בתים לשיעורי תורה, מאשר אברכים לשבת ולעסוק בתורה כרגיל.
חודש שלם עכשיו, מניסן, קוראים לזה בין הזמן. שם ירחם. ואחרי זה עוד לא סיימת, מגיעים אחרי זה בתשרי, עוד פעם רוצים חודש. הולכים וטיילים, אתה רואה, כל מקום שאנשים הולכים, תשמע, הייתי מלא אברכים, מלא אברכים, לא יודע. תראו לי, אם יש להבדיל, הגיעו בגיל 120 לשמיים, הגיעו זבוב ופרפר. את שניהם הכניסו אותם לפני הקדוש ברוך הוא. תעלו את הזבוב, תגיד לו, תגיד לי, איך היה שם למטה בעולם הזה? הוא אומר, איזה עולם מלוכלף, ריחות לא נעימים, הים. ממש, עולם לא נחמד. טוב, אחריו, נגמר המשפט שלו, עלה על השמיים הפרפר. אמרו לו, תגיד, איפה היית עד עכשיו? הוא אומר, אתה יודע, הייתי למטה באיזה עולם, איזה ריחות, איזה דברים נפלאים, איזה פרחים. אמרו לו, אני לא מבין, מה, שניכם באתם לאותו מקום, איך אתה מדבר ככה ואתה מדבר ככה? ההבדל פשוט, תלוי איפה אתה מסתובב. אנשים מסתובבים בכל מיני מקומות של עמי הארצות, אז באמת הם חוזרים, סוף, איך היה בין הזמנים? הוא אומר, תשמע, חיכינו הרבה בתור, היה מוכלב, היה קשה, היה זה. אתה הולך ממקום למקום, בתי כנסיות ובתי מדרשות. אתה רואה, אנשים מחכים לדברי תורה, ומתענגים על דברי תורה. אתה אומר, תראה מה זה, אנחנו כמו פרפרים, מגיעים בסוף בין הזמנים, נו, איך היה בין הזמנים? אך, מעין העולם הבא. אתה שואל את האור, אומר, תשמע, לא נדלק לי המנגל, כמה זמן בזבזתי, וחיכינו בכבישים. תראה כמה חסד עושה הקדוש ברוך הוא למישהו באמת חי כמו פרפר, חופשי ומרושע. מגיע לבתי כנסיות ובתי מדרשות, שומע דברי תורה, אין לך עונג, יום טוב וחול המועד יותר מהדבר הזה. אין כתוב בגמרא במסכת סוכה. הגמרא אומרת, רבי שמעון בר יוחאי, רבי אלעזר בנו, זה משהו מיוחד. רבי שמעון בר יוחאי רודפים אחריו, הגמרא בשבת ל"ג אומרת, רודפים אחריו, רוצים להרוג אותו. ומה עושה רבי שמעון בר יוחאי? ברח לבית הכנסת. טוב, אמר נשים דעתן קלה, אולי אשתו תגלה מתי שהוא איפה הוא נמצא, ברח למערה. מה הוא לקח איתו בבית? לא לקח איתו חבילת מצות, לא לקח איתו ירקות, לא לקח איתו את האייפון, לא לקח איתו דברים כאלה. כן. לקח איתו רק דבר אחד. מה לקח איתו? את הבן שלו. את רבי אלעזר בנו. הוא קח אותו לבית כנסת לשבת איתו ולעשות בתורה. והגמרא במסכת בבא מציעא דף פ"ה, שהגמרא מספרת מה קרה לבן של רבי אלעזר, שרבי בא וחיזק אותו אחרי שהוא התקלקל, אבל יצא שגם רבי שמעון בר יוחאי, גם רבי אלעזר בנו, גם רבי יוסף ורבי אלעזר, כולם בסוף נהיו גדולי עולם. אומרת הגמרא בסוכה, אמר רבי שמעון בר יוחאי, ראיתי בני העלייה והם מועטים. אם אין אפל, אני ובני מהם. אם שניים מהם, אני ובני מהם. מה זה בני העלייה? דבר, מה זה בני העלייה והם מועטים? מה זה נקרא בני העלייה? היית אומר, ראיתי תלמידי חכמים והם מועטים. לא. אנחנו עכשיו נמצאים בימי ספירת העומר. ספירת העומר, הכוונה שבסוף העומר אנחנו צריכים להיות כמו ספיר. ספיר זה אבן מיוחדת, יקרה. ראיתי בני העלייה, אנשים שרואים אותם שהם הולכים ומתעלים, הולכים ומתעלים. יש הרבה אנשים שהלכו והתעלו, אבל מתי שהוא פתאום התרסקו. הולכים פתאום להתעסק בדברים אחרים. ראיתי אנשים שמקבלים על עצמם קבלות, כל יום הוא מקבל עליו אפילו דבר מועט, בני העלייה, והם מועטים. כמה אנשים יש שמתעלים בכל יום, בקושי. יש אנשים מתעלים, אחר כך יורדים. מתעלים, ואחר כך יורדים. אבל אדם שיש לו התמדה בעלייה, אלה אנשים מועטים. אבל אלה באמת אלה שרצו לפני הקדוש ברוך הוא. בשביל זה ניתנו לנו ימי הספירה. בימי ספירה אתה אומר, אדם צריך להתעלות, לא רק להישאר באותו מצב כמו שהיה קודם. כתוב בפרשת השבוע, פרשת שמיני. הפסוק אומר, כי אני אדוני אלוהיכם, המעלה אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אנחנו מפורים מדברים על זה שהקדוש ברוך הוא הוציא את בני ישראל ממצרים. עד אל הסדר. אנחנו אומרים, אין מוציאה ממצרים. הוציא אותנו ממצרים. פה באה הפרשה, לומר לך, הקדוש ברוך הוא לא רק הוציא את בני ישראל ממצרים, אלא גם הוא העלה את בני ישראל ממצרים. מה המעלה שהעלה הקדוש ברוך הוא את בני ישראל? בואו תראו, בואו נתבונן איזה זכות יש לנו להיות יהודים.
הגמרא במסכת עבודה זרה, עכשיו סיימתם דף יומי, יש שם סיפורים נפלאים. בדף י' מספרת שם הגמרא על אנטונינוס, אנטונינוס ורבי. זאת אומרת, הגמרא כל יום היה אנטונינוס הולך ללמוד תורה עם רבי. והיה עושה מערה כדי להגיע אליו, ולוקח איתו שני שומרים. שומר אחד היה שוחט אותו בכניסה, שומר אחד ביציאה, היה חוזר. הזהיר את רבי, אמר לו, תשמע, כשאני בא לפה אסור שאף אחד ידע שאני מגיע. פה דווקא הפוסקים דנו, האם יש דין של מיטה בגוי, אדם שעורק גוי, עד כמה זה מחייב. רואים פה שהוא אנטונינוס, עורף נשים, כל יום שני קורבנות, את הכבש האחד עשה בבוקר, את הכבש השני בן 40, כל יום היה עושה ככה. ותגיד בזה הפוסקים, איפה הוא עשה דבר כזה, לשחוט ממש גוי כל יום. יום אחד, הוא מגיע לתוך הבית של רבי, לומדים תורה, פתאום הוא שומע שהמרש מהמדבר. אומר לו, מה יש שם? אומר, זה מישהו שנמצא אצלי. אומר, אני אמרתי לך, אל תכניס לשם אנשים. אני ואתה צריכים להיות לבד, אסור שידעו שאני פה. אומר לו, אל תדאג, זה לא בן אדם. מה זה לא בן אדם? תקרא לו. אומר לו, רבי חנינא, בוא רגע. בא. אמר לו, מי אתה? אומר לו, אני רבי חנינא. אומר, למה הוא אומר שאתה לא בן אדם? תשמע, אני שרתי מישהו בחוץ, אני רוצה שהוא הרג אותו, שרתי מישהו בחוץ, אל תקרא לו. יצא החוץ הרבי חנינא. עכשיו, הוא לא יודע מה לעשות, מה, להגיד לו, הוא מת, אין משיבים על הכלכלה. מה יעשה איתו? לא הייתה לו ברירה, הרגיע אותו. אז חזר לאנטונינוס, אומר אנטונינוס, אני ידעתי בכם, קטן שבכם מחייב אתי. כשאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, אני חושב שזה להעלל את הקדוש ברוך הוא בפרוטות. הוא לא רק הוציא אותנו ממצרים, הוא גם העלה אותנו ממצרים. מה הכוונה העלה? נתן לנו מדרגה יותר מעלה להבדיל מהגויים. ואפילו אנטונינוס ידע להבחין בזה. אפילו אנטונינוס יודע להגיד, שמע, אתם, אני יודע שהקטן ביניכם הוא מחייב אתי. ואותו דף שהגמרא מספרת, הוא היה מבשל אנטונינוס בשביל רבי, והיה משקה אותו, והיה מתכופף על הברכיים כדי שרבי יעלה על המיטה. רבי אמר לו, למה כבוד מלכות? זה לא כמו מלכות. אמר לו, הלוואי ובעולם הבא אני אהיה תחת הכפות של המקליים שלך. התחיל לשאול אותו, תגיד לי בכלל, יש לי חלק לעולם הבא? אין לי חלק לעולם הבא. זה גוי שזכה להבין. אנחנו לפעמים יהודים אפילו לא מבינים מעלה של תלמידי החכמים. גוי זכה להבין ואומר לו, תשמע, הלוואי ואני אתאבק באפר של הרגליים שלך בעולם הבא. זאת מעלה אחת, חיי מתים. גמרא בסנהדרין דף ס"ח. אומרת הגמרא על הפסוק, תמיד הבנתי את הפסוק לפני הגמרא הזאת, לא הבנו אותו נכון. טוב, ארונותיכם מבדילים בין השם אלוהיכם וביניכם. לכאורה תמיד הבנו את הפסוק, שיש מחיצה שבן אדם בונה, על ידי זה שיש לו ארון. בגלל זה גם אנחנו גילינו את המחיצות האלה בפסח. בפסח ישבנו ושתינו 4 כוסות. כוסות זה לשון כיסוי, כן? אנחנו רוצים להוריד את הכיסויים אחרי 4 כוסות כדי להגיע למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ארונותיכם, הארונות, הם מבדילים בין השם וביניכם. זה לכאורה פשט הפסוק, הגמרא לא דורשת כך. אומרת הגמרא, מה הכוונה? עוונותיכם היו מבדילים ביניכם לבין אלוהיכם, שההבדל בין ישראל לאביהם של השמיים, יש הבדל בינינו, הבדל קטן. ההבדל בינינו זה האם יש עוונות או לא. אם אין לבן אדם עוונות, אנחנו והקדוש ברוך הוא זה בדיוק אותו דבר. זה משפט חמור להגיד דבר כזה. אני הקדוש ברוך הוא, איך יכול להיות? אני הקדוש ברוך הוא, כן, אומרת הגמרא, עוונותיכם, ההבדל, מה הכוונה המבדילים? עוונותיכם מבדילים, ההבדל ביניכם לבין הקדוש ברוך הוא זה עוונות בלבד. מדגישה הגמרא, כדי להסביר לנו מה הכוונה, אומרת הגמרא, באו צדיקי, באו עלמא. שעד כדי כך אנחנו דומים לקדוש ברוך הוא, שכמו שריבונו של עולם, שרצה, ברא את העולם, גם הצדיקים, אם רוצים, יכולים לברוא את העולם. צדיקים יכולים לברוא עולם. לכאורה סתם תיאורטי, לא עובד הגמרא, בוא אני נגיד לך הלכה למעשה. רבא, הגמרא במסכת מגילה דף זין, הגמרא אומרת, קם רבא ושבתי לרבי זעירא, נכון? מה הכוונה, קם רבא, שבתי לרבי זעירא, שחט אותו ממש,
רבי זירא, כל הזמן בגמרא רואים אותו שהיה לו קטנות מוחין כזה, שהוא היה עצוב, מנוחדן, לא אוהב לצמוח. בפורים, רבא גמרנו לגחם. ורואים כמה מקרים בגמרא, שחכמים תמיד היו מנסים קצת לחדד את רבי זירא, היה קשה לשמח אותו. פעם אחת, רבא אומר את הגמרא, אבל אני אשלח לו איזה מישהו כזה שיצריק אותו, את רבי זירא. מה עשה? לקח עפר, וברא בן אדם. רבא ברא בן אדם. אמר לו, לך, תלך לרבי זירא, תדבר איתו כמה מילים. הלך אותו גולם, כמו הגולם של המהר"ל. המהר"ל מפראג, ראיתי בהקדמה לאיזה ספר, מובא ממש לשונו של המהר"ל מפראג, איך הוא יצר את הגולם. אותו דבר, להבין, כאן גם רבא לקח עפר, צבר עפר, יצר בן אדם, אמר לו, לך לרבי זירא. ובאמת הלך לרבי זירא, נכנס לתוך הבית שלו, רבי זירא רואה מישהו עומד לידו. אמר לו, שלום עליכם, לא עונה. שראה לו, תענה. ראה שלא עונה לו, אמר, את מן חבריה, אותך, ייצר אותך חבר שלי. הבנתי שאתה גולם. שול לעפר, החזיר אותו מיד לעפר. אז שומרים חזק, מאמונותיכם מבדילים בין השם וביניכם. אם באו צדיקי, באו עלמא. זה הכוונה, שבאמת הצדיקים יכולים לברוא עולם, והגמרא נתנה ראיה, שהנה רבא, היה בא לו, יצא בן אדם. הגמרא לא מסיימת בזה. מספר את הגמרא. אשתו של רבי חנינא אמרה לו, תשמע, החמין, אין לנו מספיק בשר בחמין. עכשיו לחג, לכבוד החג, לעשות חמין, שבת, לעשות עירוב תבשילי, לך למכולת. הלך למכולת, במכולת אמרו לו, נגמר הבשר, אין בשר. הוא אומר לו, מה אני אעשה עכשיו? אני אחזור לאשתי, מה אתה עושה? תזרוק עליי מחרת. מה אני אגיד לה? לא הייתה לו ברירה, אומרת הגמרא, אסף קצת עפר, ויצר העגלה משולשת. בא לאשתו עם העגלה, מאיפה הבאת את העגלה הזאת? איזה רפא? הוא אומר, זאת גם לא צריכה שחיטה, אל תדאגי, זאת יצרנו אותה בנס, בואי נאכל אותה בשבת. אם באו צדיקי, באו עלמא. האמת, היה לי פה קושי עצום בהבנת רש"י. רש"י מדבר דברים לא מובנים על הגמרא. אתם יודעים, אפילו שוטנשטיין של היום, טיקטא, שטיינזלץ, הם מסבירים, מה כתוב מסבירים. רש"י פה ברח. למה? בואו נראה, אתם לומדים דף יומי, רמי פשוטה. אם רצו הצדיקים, באו עלמא, בוראים את העולם. כמה צריך לכתוב, אם הייתי עכשיו מטילטה, שוטנשטיין, כמה היו כותבים, אם רצו הצדיקים, היו קוראים את העולם. רש"י מסביר על הגמרא הזאת, אומר רש"י, אם באו צדיקי להיות נקיים מעוון. מה זה להיות נקיים מעוון? מה זה קשור? אם באו צדיקי, באו עלמא, אם רצו הצדיקים, היו קוראים את העולם. רש"י אומר, אם היו רוצים הצדיקים להיות נקיים מעוון, היו יכולים לברוא את העולם. מה זאת אומרת אם רצו להיות צדיקים נקיים מעוון? מה זה קשור לנקיים מעוון? תראו מה רש"י בא ללמד אותנו. רש"י, הוא לא מפרש ישר בפעם הראשונה שהוא קורא. זאת אומרת, הוא אברך, פעם ראשונה שהוא קורא את הסוגיה, הוא כבר מסכם אותה. רגע, אתה הבנת את הסוגיה, תראה את כל המהלך. לעולם לינגרוסיניש, ואתה נסבר. אתה לא יכול על ההתחלה לבוא לסכם, תבין את הסוגיה קודם. רש"י ידע כבר את כל השעה, ואחר כך הוא מפרש. היום מישהו לומד, ישר כותב קונטרס. סיים ללמוד את הדף, מוציא קונטרס. רגע, אתה פעם ראשונה שאתה לומד את זה, חכה. רש"י קודם כל עבר על התורה, ואחר כך הוא פירש אותה. הוא קרא את עד הסוף. אם באו צדיקי, באו עלמא, ואז הוא רואה שם את הסיפור על רבא. מה הוא רואה על רבא? שרבא ברא בן אדם, ושלח את הבן אדם לרבי זירא. ורבי זירא ראה שהאדם הזה לא מדבר. אומר רש"י, באו צדיק כבאו עלמא, יכלו לברוא את העולם כמו שצריך, אבל למה לא יצא להם כמו שצריך? למה יצא לרבא בן אדם אילם, בן אדם שהוא גולם? למה יצא למהר"ל מפראג גולם? אם באמת באו צדיק כבאו עלמא, כמו הקדוש ברוך הוא, ידיים, רגליים, מדבר, שכל, בינה, אין להם. למה מורים כזה למחצה לשיש ולהרביעה? כיוון שהרבא מרשים את עצמו בגמרא, אומר אני בגולים. מה אני אעשה? יש קצת ארונות. יש קצת ארונות. כשאדם יש לו קצת ארונות, אז הבריאה שהוא יוצר היא
לא הייתה שלמה. אבל יש ארבעה שמתו בעטיו של נחש, מרה בשבת נ"ו, ארבעה שמתו בעטיו של נחש, אם הם היו בוראים גולם, הוא לא היה כזה אילם, היה מדבר, היה חי, זה, אם באו צדיק להיות נקיים מעוון, אז ממש בוראים את העולם. אם לא, הכל סינתטי, היום הכל סינתטי, חוץ מהדשא פה במושב רקיה, כל המושבים פה, הכל סמים סינתטי, בבית סמים סינתטי, אתה רוצה לאכול שניצל, מביאים לך סינתטי, הכל סינתטי. לא אוכלים כבר, ואז מה זה גרם? שגם העירת שמיים נהייתה סינתטי, והלימוד תורה סינתטי. מה קרה? פעם אחת, היה איזה רב אחד, היה עם ניגל השיעור, הוא רואה מלא, שמים לו MP3, מקליטים אותו, מקליטים אותו, אבל מה, אנשים לא באים, שמים את זה, אומרים כשר, אומרים, תשמע, תשים את ה-MP שלי, תשים את ה-MP שלי. הוא ראה ככה, כולם שם את ה-MP, מה עשה? גם הוא שם מקליט, וגם הוא הלך. נשארו שם את כולם לבד. אז צריך שלומדים, צריך ללמוד תורה, לא סינתטית, צריך באמת לטוב בעירת שמיים. אם באו צדיקים והיו נקיים מהעוון, באו עלמא. איך מגיעים למעלה הזאת? הגמרא אומרת דבר מציע בדף ס"א עמוד ט'. אומרת הגמרא, מה הכוונה? אני אדוני אלוהיכם, המעלה אתכם ארץ מצרים. מה זה המעלה אתכם ארץ מצרים? אומרת הגמרא, אמר הקדוש ברוך הוא, מספיק זה שאני העליתי אתכם מארץ מצרים כדי לתת לכם את דיני מאכלות אסורות, זה די בזה. אם הוצאתי אתכם ממצרים כדי שתאכלו כשר, מספיק המעלה הזאת. כמה אנחנו לומדים מפה על, על איסורי אכילה, כמה זה חשוב לפני הקדוש ברוך הוא. אנחנו כבר מבריאת העולם, עד עכשיו, כולנו, דורי דורות, נמצאים כאן בעולם הזה, למה? בגלל איזה ארון? איזה ארון אנחנו מתקנים? מה האדם הראשון הזה? איזה ארון? האכילה. כל העולם הזה, כל העולם הזה, באנו לתקן ארון. איזה ארון? ארון של האכילה. ארון של האכילה, בגלל שאדם הראשון אחד. תראו כמה פסקה זרמת הנחש כאשר קיבלנו את התורה. אבל כמה אנחנו צריכים להקפיד בדברים של אכילה, שאם האדם הראשון ממנו, מזה נוצר בעצם המוות, מזה נוצרו החיים, מהאדם הראשון עד עכשיו אנחנו מתקנים רק את הארון הזה שנקרא ארון אכילה. והגמרא במסכת סוטה בדף י"ב אומרת הגמרא על משה רבנו, כאשר שמו את משה רבנו בתיבה ואחר כך מריה ותצב אחותו מרחוק לדעה מה יעשה לו, אז לקחו את משה רבנו עד שוטה לו אישה מנקב. אומרת הגמרא, החזירו אותו על כל מיני נשים שהיו שם, לא רצה לנהוג. למה? פה שידבר עם השכינה לא מתאים שינהג מאישה נוכריה. אבל החלב שלה לא אסור. הרי אפילו פרה של גוי עכשיו, אם יצא ממנה חלב בפסח, והיא אכלה כל מיני חיטים, החלב מותר, זה וזה גורם, החלב מותר, כי יש איסור הנאה וחמץ בפסח. אבל זה לא מאכל איסור. גם אם אישה אכלה נבלות וטרפות, זה לא מאכל איסור כדי שאם יצא לה החלב. בכל זאת, גנאי הוא לתלמיד חכם שהתגדל גופו מעבירה. ככה תוספות, מקשיב. אם רבי ישמעאל קרא וטעם, אז הרי הקדוש ברוך הוא שומר על הצדיקים שהם לא ייכשלו, איך זה יכול להיות? אומרים תוספות, יש הבדל. אני מבין במידי דה אכילה, שגנאי הוא לתלמיד חכם שהתגדל גופו מעבירה. זה יוצא שאיסורי אכילה הם הרבה יותר חמורים מכל עבירה אחרת שהיא חיצונית. לכן משה רבנו הוא לא ינק מאישה נוכריה, ורצה רק לנהוג דווקא באמא שלו, וככה פסק הרמ"א, יורד דעה בסימן פ"א, סעיף ו', שלא ראוי לתת ילד שינק מאישה גויה. הזכרנו קודם את רבי ואנטונינוס. בואו נראה מה קרה עם רבי ואנטונינוס, שתוספות לא מקום שם, במסכת עבודה זרה. קודם אני עושה לכם סיכום, גם דף היום מעל הדרך, כי אתם סיימתם את המסכת, סיימתם? רק תעשו את הסיום, אבל... רק את הסיום, זה סיום של המסכת. שם, בתוספות, בדף י', שכבר סיפר על רבי ואנטונינוס, התוספות מביאים, ככתוב במדרש, שעשה הקיסר לעשות ברית מילה, ואבא של רבי בכל זאת עשה ברית מילה, הלכו האנשים שמוסרים למלכות, ואמרו עליהם שמלו את בנם. הגיע אבא של רבי, הגיע עם הבן שלו ועם אשתו, והתינוק התחיל לבכות, הייתה שם אמא של אנטונינוס, מה יש לכם, מה אתם עושים פה? הבנו, תבעו אותנו על זה שאנחנו עשינו מילה לילד. טוב, בוא נחליף אותו. החליפו ביניהם, ואז נכנס
נכנס אבא של רבי עם התינוק אנטונינוס, ראו שהתינוק הוא עדיין עם העולם, ושחרר אותם לחיים טובים ושלום. אבל בינתיים, בטווח הזה, מה קרה ביני וביניהם? רבי היה רעב, ואנטונינוס היה רעב. רבי שהיה רעב, ממי ענק, מאמא של אנטונינוס. ואנטונינוס שהיה רעב, ממי ענק, מאמא של רבי. מה קרה עכשיו? אומר הרמה מפנו, ברגע שאנטונינוס הגיע אליו חלב של קדושה לתוך הפה, אישה יהודיה, החלב הזה עשה לו כל הזמן חשק לטובה. בגלל זה הוא בא לרבי, בגלל זה הוא התגייר, בגלל זה הוא ככה העריך את התורה, ואמרנו, תשמע, יש לי חלק לא מובן, תראה איך אתם זכיתם, איזה קדושה, איזה טהרן. אני גם רוצה להיות כזה. הטיפות חלב שינק אנטונינוס מאמא של רבי, הם אלה שגרמו לו בסוף להתגייר. תראה מה זה מאכל בקדושה. לא, אז למה רבי, אם משה רבנו, אמרנו שלא רצה לנהוג, והרמב"ם פסק את זה בפ"א סעיפה, אז איך קרה, ובאמת מי זה אכילה של איסור, נכנסו לתוך הפה של רבי, רבי ענק מאישה בויה, שמרחם. למה הקדוש ברוך הוא עשה ככה? אומר הרמב"ם מפן היסוד. יהודים הם צדיקים, לא אוהבים לעבור עבירות, אין להם עזות. אתם יודעים כל הסיפור עם בועז ואיך שיצא בסוף מלך המשיח, ובשביל שדווקא לעם ישראל תיכנס קצת עזות, בגלל זה קראו לו בועז, בועזות, כדי להכניס קצת עזות לעם ישראל. עם ישראל לא אוהבים לעבור עבירות. והקדוש ברוך הוא ראה שלדורי דורות התורה הולכת ומתמעטת, תורה שבעל פה, תגיד לי שישה סדרי משנה בעל פה, מי יודע? לא יודעים. אבל התורה אמרה, דברים שבכתב, היא אתה רשאי לומרם בעל פה, ודברים שבעל פה, היא אתה רשאי לכותבם. אסור לכתוב את התורה. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא קורא הדורת מראש, וכבר שנולד רבי, הוא אמר, איך אני אכניס לבן אדם הזה קצת איזה עזות של עבירה, שיעבור איזה עבירה לשם שמיים. עבירה, אבל לשם שמיים. אם היה יהודי כזה כשר, יבאו צדיק, יבאו אלמה, לא היה לו בכלל עבירה, אף פעם, אז הוא לא היה עובר את העבירה הזאת לכתוב את התורה שבעל פה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן לו כמה טיפות של אישה גויה בתוך הפה בשביל שישפיע עליו, שיוכל לעבור עבירה לשם שמיים. אז עבר רבי על עבירה לשם שמיים, אבל אתם חושבים שהוא יצא בזה בחינם? 14 שנה של ייסורים בשיניים ובבני מעיים. שומעת הגמרא במציאה באש, הם מוצאים עדרים עדרים של פרות ועגלים, הם צועקים ועדיין שומעים את הכאבים של רבי, כי המערכת העיכול שלו ספגה מעט מהחלב, הוא חייב עכשיו לעשות איזה תיקון גדול, כל זה בשביל שיכתוב בסוף את התורה שבעל פה. אבל אמרו בגלל העגל, שלא הולכים עליו. נכון. אבל זה מה שאילוקים. כן, כן, ודאי, בשביל שיהיה לטובה. בכלל, למה הוא צריך כל כך להעניס בצורה כזו? הקריב את עצמו. אתה גורם לי ואתה מעניס אותי, למה? הוא רצה להעניס לפה, כמו רבי אלעזר. הגמרא אומרת, במציאה פאר, רבי אלעזר, הבן של רבי שמעון. בכל לילה, היה אומר לייסורים, בואו עליי. למה? הוא היה יודע שזה מזכה אותו. אין מבחינתם איסורי הגוף זה לא איסורים. הצדיקים האמיתיים, איסורי הגוף זה לא איסורים. מתי יש לו איסורים? אחד אחד לשלום שעובר על רצון השם. אז בן אדם מרגיש איסורים. הגוף לא משנה, מרגיש, לא מרגיש, מסתדרים עם זה. עוד נקודה. זכינו, מעבר למעלה הזאת של בן אדם זכה לאכול בקדושה, ואז זוכים להיות כאלה, גם מחיי מתים, וגם צדיקים שיכולים לברוא את העולם, זכינו במעלה גם שאין אותה לשאר האומות. גמרא במסכת עבודה זרה, בדף סמכי עמוד ב'. אומרת הגמרא פעם אחת, עד איזה שעה? הגמרא אומרת ככה, רבא יום אחד רצה ללכת לתת מתנה לבר ששך. אמר, תגיד לי, איפה זה הצדיק, הבן אדם הזה, נקרא בר ששך? אמרו לו, הנה, תלך שם, יש שם בריכות, הוא שוחה שם, כל היום מתחזיק. נכנס לבריכה, רבא, הביא לו מתנות. הוא רואה את בר ששך הזה, שוחה, חיים טובים ושלום. אומר לו, שלום עליכם. אומר לו, בר ששך, נו, מה תגיד עליי? הוא אומר לו, מה? הוא אומר, כיף לי או לא כיף לי? הוא אומר לו, מה זה? כיף לך, כיף לך. הוא אומר, תגיד לי, הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא, יכול לעשות לכם כיף כמו שאני עושה פה בתוך הוואדיות האלה של הפרדים? אמר לו, מה קרה לך? הרבה יותר ממה שאתה, מה אתה חווה?
כלום שטויות, זה לא תענוג, זה לא נקרא תענוג. יש אותו לגמרי, אתם יודעים. כותב בעל הקצות, בעל הקצות, בהקדמה לשם שמעתן. הוא אומר, גם אם בן אדם יעלה לירח, לא שווה לו כלום אם הוא לא יספר לחברים שלו. תראו איזה יסוד זה. אני חושב, זה ראש לתפוס את הצעירים. עכשיו הצעירים הולכים לטייל. תגיד לו, שמע, נראה אותך הולך לאלעד, לטבריה, ואלה, הכי הרבה בעולם, תחזור לפה, אל תספר לאף אחד. אני אומר, לא שווה לי זה. כל הכיף זה לספר לחבר'ה, נכון? אז הוא בר ששעה, אם היה שם לבד ונהנה, מה זה שווה? אבל הקדוש ברוך הוא שלח לו את הרב הגדול רבא, שרבא מגיע, עכשיו הוא חייב להעתיק אותו. הוא אומר לו, תשמע, איזה כיף לי פה, אני שוחה בבריכות של ורדים, תענו. אמר לו, נו, מה אתה יכול לעשות בשבילי? אמר לו רבא, לנו בעולם הבא הרבה יותר כיף ממה שאתה אומר. הוא אומר, מה הכיף? למה רע אצלי? למה לא כיף לי? הסביר לו רבא, אתה שוחה פה בתוך הבריכות של הורדים, אבל הלב שלך לא רגוע. אני בטוח שהלב שלך לא רגוע. למה אני לא רגוע? תאמין לי, כמו מלך. הוא אומר, תשמע, יכול להיות שהמלך עכשיו יקרא לך עוד 5 דקות, ויקרא לך לבוא אליו. הוא אומר, לא, לא, מי יקרא לי, מה יקרא לי? אני פה ברומו של עולם. אומר, אתה כבר עוד לא סיים את המשפט, שליח של המלך מגיע. אומר לי, בר ששק, צא מהמים, המלך קורא לך. אז הוא ראה ככה את הרגחה פרטית, אמר לרבא, אמר לו, מי שדורש את רעתכם, שיפלו לו שני העיניים שלו. רבא אמר, אמן, נפלו לו שני העיניים לבר ששק. מה הגמרא הזאת בא לספר לנו? הגמרא מלמדת אותנו פה מוסר משהו. דע לך, כל תענוגות העולם הזה. גויים התענגו, ולצערנו גם ישראל שטעו בדרכם, הם יכולים להתענג כביכול. אבל תמיד, תמיד, הבעל העבירה בתוך הלב שלו הוא לא רגוע. הוא לא רגוע, הוא תמיד מרגיש ייסורי מצפון. ואנחנו, מרוב שאנחנו בטוחים בקדוש ברוך הוא, כשאנחנו מתענגים, מה אם היית צריך לראות מה זה ליל הסדר? יושבים, אוכלים בשר, שותים יין. תגיד, תשמע, אתה מפחד ממישהו עכשיו? הוא אומר, מה פתאום? אני, הקדוש ברוך הוא, אתה חד רחמנא סמכינא, הקדוש ברוך הוא נמצא לידי, אני יש לי מי לפחד. הגמרא רוצה להעביר לנו מסר, יהודי עם ביטחון, אין לו מה לפחד מאף אחד. יהודי עם ביטחון, אין לו מה לפחד. גוי, גם בתאוות הכי גדולות שיכולות להיות, הלב שלו, המצפון שלו תמיד מנקה בו. שמע, מפחיד, אני יודע, אולי יקראו לך, אולי... גם אם הוא אמר שלא ראית שהקדוש ברוך הוא שלח לו, למרות שההנאה היא לא גמורה אצל הגויים. הנאה היא לא גמורה אצל הרשעים, תמיד הם מפחדים. למה יראה ממראה אבון עקבה יסורים? אם אדם יש לו פחד, איך כתוב? ויראה יעקב מאוד, ויצר לו. מה מסביר האור החיים הקדוש? ממה פחד? ממה פחד יעקב אבינו? הוא אומר, למה אני מפחד? ויראה יעקב מאוד, ויצר לו, למה אני מפחד? אם אני בטח בהשם, חסד יסובבנו. מזה שאני מפחד, הוא אומר, זה פחד, למה אני מפחד? מזה אדם צריך לפחד. אבל למה אדם מפחד? כי יש לו עבירות. אם אדם היה נקי מהעבירות, אין לו שום פחד. רק יראת אלוהים לנגד עיניו, אין פחד. רק יראת אלוהים לנגד עיניו. למה אדם מפחד? כי יש לאדם עבירות. זה מסביר, אנחנו מתקרבים לשביעי של פסח. קריאת ים סוף, וזה הנס, יצאנו ממצרים. הקדוש ברוך הוא שם אותנו ככה בתווך בין המצרי לבין הים. הקדוש ברוך הוא מכה לנו את המים, נס. אבל שם יש סיפור מוזר. משה רבנו מתפלל לקדוש ברוך הוא, אומר, ריבונו של עולם, תעזור לנו, אנחנו בין המצרי לבין הים, מה נעשה? אומר לקדוש ברוך הוא, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וייסעו. ריבונו של עולם, מה מצפה הקדוש ברוך הוא שיעשה יהודי בשעת צרה אם לא שיזעק אליו? ראינו אצל יונה, בני הדגה. היה לו צרה, קראתי בתושייני, הקדוש ברוך הוא ענה אותו. אנחנו אומרים גם בהגדה של פסח, ואני זעק, זורקים לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא עונה. קוראים אל אדוני, והוא היה עונה. מה יהודי עושה בעת צרה אם לא מתפלל? אומר מאורך חיים הקדוש, מה אתה הקדוש ברוך הוא עונה למשה רבנו, מה תצעק אליי? דבר את בני ישראל ויזדהו. מה יעשה יהודי אם לא יצעק לקדוש ברוך הוא? עולה אור החיים הקדוש. כשיצאו בני ישראל ממצרים, מידת הדין הייתה מקטרגת. אומרת מידת הדין, עלה לעובדי עבודה זרה, ועלה לעובדי עבודה זרה. הם לא רק כדי כך צדיקים יצאו ממצרים, והחמושים עלו בני ישראל ממצרים. אחד מחמישה יצא, וגם אלה שיצאו,
כתוב בפסוק בתהילים, ויאמרו על ים וים זוף. הם בים, אומרת הגמרא בערכית תדבר, הם בים, ואומרים לקדוש ברוך הוא, בטוח המצרים יוצאים מהצד השני. אני עושה לכם ניסים, וככה אתם מדברים, גם הצדיקים שיצאו לא היו 100%. אומרים לקדוש ברוך הוא, אתה עשית לנו נס, בטח גם למצרים עשית נס, עודדת אותם מהצד השני. מה זה, איך ככה מדבר אדם שקדוש ברוך הוא עשה לנו נס? אז מידת הדין מקטרקת. אמר הקדוש ברוך הוא, אני מאוד רוצה להושיע אתכם ישראל, מאוד רוצה להושיע אתכם. אבל מצד שני, עמידת הדין פה לא נותנת לי. אני חייב משהו שישבור את מידת הדין. מה זה המשהו הזה? מידת הביטחון. מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל שיעשו ביטחון בי, וזה מה שישבור את מידת הדין. יהודי שבוטח בהשם, הוא שובר את כל הדין. למה אדם מפחד? יש לו עבירות. למה אדם שמח? הבוטח בהשם חסד יסוד הבן. לפי זה, הגמרא בסוכה, דף מ"ט, אומרת הגמרא, מה זה הפסוק? מה יפו פעמייך בנערים, בת נדים. אומר הקדוש ברוך הוא, אח, כמה כיף לי כשאני רואה שאתם עולים אליי לרגל, גם בסוכות, גם בפסח, גם בשבועות, שלוש מגלים בשנה, אנחנו עולים לירושלים. מה יפו פעמייך בנערים, בת נדים. מה יפו פעמותיהם של ישראל בשעה שעולים לרגל? בת נדיב, ביתו של אברהם אבינו שנקרא נדיב, ככה אומרת הגמרא. נו, ממה הקדוש ברוך הוא כל כך מתפעל? מה כל כך היה נחמד הקדוש ברוך הוא לראות אותנו עולים לרגל? בירושלמי במסכת פאה. אומר הירושלמי, בזמן הזה היו אנשים קוצרים, קוצרים את התבואה שלהם, וצריכים לעזוב את כל התבואה, בלי שיהיה אדם משגיח עליה, ועולים לירושלים. אומרת הגמרא, מעשה באחד, שעלה לירושלים, חזר וראה זאבים מקיפים את כל הקרי שלו, כל הערימה של האוכל שעזב, הקדוש ברוך הוא שלח שומרים. הוא מעשה באחד, שעזב את התרנגולות שלו, וחזר וראה חתולים מקורעים. הוא אומר, מה, צריך לעלות לירושלים. אני זוכר, סבא שלי, זכרונו לברכה, היה גם פה, ממש פה. אף פעם לא בא אלינו שבת, כל הזמן חיכינו שיבוא שבת. למה? היה לו 1,000 תרנגולות, הוא אומר, תשמע, אני לא יכול להביא איתי את כל 1,000 תרנגולות. עכשיו אומרים לו, תשמע, נבנה בית המקדש, תעלה בבקשה לירושלים. מה אני אעשה עם התרנגולות? מי יאכיל אותם? מי ישקיע אותם? מה נעשה? אז אומרת הגמרא, כן, ככה קרה. אנשים היו עולים לירושלים, משאירים את התרנגולות, נו, באים נמיות, באים חתולים, אומרת הגמרא, אחד עלה לירושלים, חזק, ראה חתולים, נמיות, מקוראים בפני תרנגולים, התרנגולים ניצחו אותם. קדוש ברוך הוא עשה כזאת השגחה. ואז מספר את הגמרא, היו שני אחים עשירים, וחיכו להם השכנים שלהם הגויים, אמרו, מתי כבר יעלו לרגל, נוכל לפרק את כל הבית שלהם. וכשחזרו מירושלים, אמרו להם הגויים, תגידו, איפה השנה, אתם לא הולכים לירושלים? אמרו, איפה כבר הלכנו, חשבנו, הוא אומר, מה, אז איך אני ראיתי כל הזמן, ראיתי אתכם נכנסים ויוצאים. אז הקדוש ברוך הוא שם מלאכים בגבותינו. אומר הקדוש ברוך הוא, ויפרו פעמיים בנערים ובתנדים. איך אני אוהב לראות אתכם הולכים לרגל ומותחים פי, איזה מידת הביטחון. איך אתם סוגרים את החנויות, את כל העסקים ובאים לשמוע דברי תורה? אומר הקדוש ברוך הוא, אך, ויפרו פעמיים בנערים, אני אוהב את הרגל, רגל. פעמיים בנערים, בנעליים. את הרגליים שלכם אני אוהב שאתם הולכים למקום לעסקים, באים לפני מלך מלכם והקדוש ברוך הוא לשמוע לברי תורה. על פי זה עלה לי אתמול חידוש. מה אמרו? בשולחן ערוך בסימן צדיקי כתוב שמה, כשאדם מתפלל צריך לעצום את העיניים שלו. לא כשלומדים תורה, יש כאלה גם שלומדים תורה הם עוצמים את העיניים, אבל זה לא רק אמרתי. כשמתפללים צריך לעצום את העיניים, כשלומדים תורה צריך להיות בפוקוס, ככה. המתפללים צריך לעצום את העיניים. למה? שאלתי את עצמי, למה הקדוש ברוך הוא קבע ככה בתורה שלו, וככה פסק רבי יוסף קארו, בשולחן ערוך סימן צדיקי, מתפללים צריך לעצום את העיניים. אז ברוך השם, אני אוהב ללמוד כל 4 חלקי השולחן ערוך. אבן העזר, יש שם דברים מאוד מאוד מעניינים שאתה יכול לעשות בהם חידושים. למה? כי תמיד כנסת ישראל והקדוש ברוך הוא נמשלו כמו בעל ואישה. ובסימן ל"א, שם המרן השולחן ערוך דן לגבי שומה. האם צריך לשום את הטבעת שהבעל מקדש בה את אשתו?
להגיד לעצמי, אני קניתי את הטבעת, והיום יש המחירים לא נורמליים, אנחנו עושים על הבורסה, אמר לי מישהו, קניתי, בזול מצאתי ב-7,000 שקל טבעת, בזול, נסע על הבורסה. לא נורמלי, יש המחירים כאלה לא רגילים. עכשיו תאר לעצמך מה יקרה, שהוא יבוא עם טבעת, הוא יבוא עם טבעת, יבוא עם טבעת, הוא קנה אותה בשוק הפשפשים, אני יודע, ב10 שקלים, והיא נראית טבעת $1,000,000. יבוא אליה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. ופתאום אחר כך היא אומרת לו, נו, בחייך, איזה טבעת הבאת לי, בטח קנית אותה $1,000,000. הוא אומר לה, קצת פחות. מה, כמה? קניתי אותה בשוק. אמר לו, תשמע, אני לא מקודשת, אני לא רוצה, אם הייתי יודע שזה, יודעת שזה המחיר, אני לא רוצה להתכנס. לכן השולחן ערוך פסק בסימן למדה, מה, מנהג הרמה, אומר הרמה, מנהגנו לחסות פני הקלות, בגלל זה שמים את הנומה, חסות פני הקלות, מה היא רוצה להגיד? תשמע, מה שתיתן לי, זה טוב לי. אמרתי, לפי זה, מה, למה אנחנו מתפללים בעיניים עצומות? אנחנו מתחתנים עם הקדוש ברוך הוא, אומרים לקדוש ברוך הוא, תשמע, אני עומד מולך, מה שתיתן לי, אני אקבל, מה שתיתן לי, אני מקבל מה... לא מוכן, עונה אל עולם, אמן, זה אני. עוד רבע שעה. תמשיך. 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 ת